כי ההיעלמות של האגו היא עדיין תלויה ברצון ובבחירה של האגו של אדם עצמו. מה כתוב בעצם? שאדם בוחר להעלים את האגו של עצמו. שזה עדיין תלוי בבחירה שלו. זאת אומרת, אם אתה יכול לבחור להיות עם אגו, זה אומר שאתה עדיין עם אגו. כאילו, אתה אומר, אני אפס, אני כלום. אבל זה עדיין תלוי ברצון ובבחירה שלך. זאת אומרת שאתה עדיין לא באמת כלום. כי אתה, מתוך רצון ובחירה, כישות גאוותנית, בוחר להגיד זה אחד. אבל זה עדיין תלוי ברצון. עכשיו, שכל אחד יסתכל לעצמו, האם יש לי בחירה על זה שאני אומר זה טוב, על זה שאני אומר שאני כלום? נגיד שהוא כבר אומר שהכל מאלוהים. הוא אומר, אני יודע שהכל מאלוהים. אבל האם אני יכול להגיד שזה לא מאלוהים? כן? אז את אומרת שזה תלוי בך שאתה אומר שהכל מאלוהים. אז זה עוד לא הכל מאלוהים. כל עוד הוא אומר הכל מאלוהים. כל עוד שהוא אומר הכל מאלוהים, זה מה שהוא מבין את מה שזה אומר, זה מה שהוא יכול לחשוב על ההפך. אני אחדד יותר מזה. אם אתה אומר שהכל מאלוהים, זאת אומרת שאתה יכול בראש שלך להבין שזה לא מאלוהים, אז אתה עדיין לא מבין שהכל מאלוהים. כי הצורה בלי היתר שלה לא יכולה להתקיים. זה אני מבין. כל מה שהוא אמר זה שכדי, כדי לומר שהכל מאלוהים, כדי שתבין מה משמעות הדבר הכל מאלוהים, אתה חייב להיות מסוגל להכיל בתוכך את ההבנה שזה לא מאלוהים. אז זה אומר שעדיין לא הבנת שהכל מאלוהים. כן, כן, להבין שהכל מאלוהים פירושו, תרכז, להבין שהכל מאלוהים פירושו, שלא יהיה אצלך הבדל בין הכל מאלוהים ושום דבר לא מאלוהים. זה נקרא לזה שהכל מאלוהים. ומה זה המקום הזה שלא יהיה הבדל? אצל אלוהים לדוגמה אין הבדל בין הכל מאלוהים להכל לא מאלוהים. מבחינתו מה שאתה רוצה תגיד לי זה טוב. אין הבדל. כן, שזה אחד, אז אין דבר כזה. הכל מאלוהים או הכל לא מאלוהים? מי אלוהים? איזה אלוהים? מה אחד? וגם זה רק המשלה, כי יש מעבר לזה. זה תמיד החזות ופירוק שלה. כן. החזות ופירוק שלה. החזות ופירוק שלה. כך זה אומר. זה הכיף בעצם? זה נקרא תכלית הידיעה שלא נדע, אבל יש עוד תכלית גדולה ממנה. אתה לא יודע, ועכשיו אתה עוד יותר לא יודע. וזה מסתיים? לא, זה גם מסתיים וגם לא מסתיים. מה אתה?